חברת א' מ' מתן מציגה קורס המטפל המיומן, קורס חווייתי בקבוצה קטנה עם פינוקים והפתעות. בואו ללמוד, לשתף ולהתחבר לקהילה של מטפלים מדהימים. בואו לשנות את החיים. האם אתם מרגישים לעתים אבודים וחסרי אונים מול שאלות חוזרות ונשנות של הקשיש? האם אתם מתמודדים עם שינויים בהתנהגות של הקשיש עקב מחלות כמו דימנציה או אלצהיימר? האם אתם חשים מתוסכלים וחסרי אונים מול התנהגות תוקפנית או סרבנית של הקשיש? האם אתם מבקשים כלים מעשיים להתמודד עם אתגרי הטיפול היומיומי? האם הייתם רוצים לגלות את הסוד לשיפור איכות החיים שלכם ושל הקשישים בהם אתם מטפלים? הרשמו עוד היום לקורס המטפל המיומן. תנו לעצמכם הזדמנות לגדול ולהתפתח. בקורס שלנו תקבלו את כל הכלים שאתם צריכים כדי להפוך ממטפלים סיעודיים למלווים אישיים ולמשפרי איכות חיים, גם שלכם וגם של יקיריכם. הקורס יעניק לכם את כל הידע החדש והרלוונטי שאתם צריכים. היכרות הוליסטית עם הקשיש ומשפחתו, כלים להתמודדות אישית ומשפחתית עם סימני הזקנה, כלים פרקטיים שיעשו את החיים שלכם ושל המטופלים שלכם הרבה יותר קלים. עם הכלים הנכונים תראו שיפור משמעותי במצבם של המטופלים שלכם. בסיום הקורס תקבלו תעודת מטפל מיומן, המוכרת על ידי המוסד לביטוח לאומי ועוד מגוון הטבות. אנחנו מזכירים, הקורס חינם לעובדי א' מ' מתן. הצטרפו אלינו וביחד נשנה את פני הטיפול בקשישים. צרו קשר עוד היום עם הסניף שלכם. מחכים לכם. א' מ' מתן, מטפלים באיכות חיים.